היי, לי קוראים טל, זה שייק, ואני רוצה ללמד אתכם איך להפוך את הספה שלכם לסאב-וופר. במדריך הזה נדבר על מהו בייס שייקר ואיך הוא שונה מסאב-וופר, כמה בייס שייקרים אנחנו צריכים לסלון שלנו, ואחרי שהבנו את זה, איזה מגבר יתאים למשימה. בסוף אני אראה לכם איך אני מתקין אותו בספה ומחבר את השייקר להגברה. אז מה זה בעצם בייס שייקר ומה כל כך מיוחד בו? רמקולים רגילים דוחפים אוויר על מנת לשלוח גלי קול במרחב שיגיעו אך ורק לאוזניים שלנו ולאוזניים של כל מי שבסביבה. רמקולים מורכבים משלושה חלקים מרכזיים. יש לנו מגנט, סליל של חומר מוליך כמו נחושת, ויש את הדיאפרגמה שזה מה שאנחנו רואים בחזית של הרמקול. סאונד נוצר על ידי שדה אלקטרומגנטי בסליל, שגורם למגנט לדחוף את הדיאפרגמה קדימה ואחורה, וככה נוצר לחץ אוויר בדומה למקל שמקיש על תוף. הבייס שייקר הוא למעשה רמקול בלי דיאפרגמה, כך שכשאנחנו מרכיבים אותו ישירות על הריהוט, כל הריהוט הופך לרמקול רוטט ומוליך גלי קול שמורגשים בכל הגוף, ואין שום אוויר שחוצץ בינינו. אז איך הבייס שייקר משנה את חוויית ההאזנה שלנו למוזיקה? קודם כל, הוא יוצר חוויית סאונד אימרסיבית שאי אפשר להשיג עם סאב-וופר רגילים, או שאנחנו נצטרך סאב-וופרים מגה מפלצות שיכאיבו לנו מאוד באוזניים. המוזיקה מרגישה כאילו אנחנו מקבלים מסע של תדרים עמוק לגוף. סרטים מרגישים חיים כאילו אנחנו ממש יושבים בתוך טנק או דינוזאור ענקי ממש הולך לידינו. ויתרון נוסף הוא יתרון טכני שרק מי שנוגע בריהוט מרגיש ושומע את הבאסים. זאת אומרת שאנחנו יכולים לשים פול ווליום בכל שעה ביום ובלילה ואף אחד לא ישמע, לא השכנים שלנו ולא אנשים אחרים בבית. יותר מזה, בגלל שבייס שייקר לא מייצר גלי קול באוויר, אנחנו לא צריכים להתאים את החדר מבחינה אקוסטית, והצורה של החדר בכלל לא רלוונטית. שעם סאב-וופרים סטנדרטיים בשביל להוציא מהם את המקסימום הוא צריך חדר גדול, מטופל אקוסטית, והסאב-וופרים צריכים להיות במקום ספציפי שתופס הרבה מאוד שטח רצפה. כן מומלץ לטפל אקוסטית בחדר בשביל שאר הרמקולים, אבל זה כבר סרטון אחר. יש כל מיני דגמים של שייקרים בשוק מחברות שונות, ויש לינקים של כל המוצרים שמופיעים כאן במדריך, באתר ובדיסקריפשן למטה. אלו לינקים של אפילייט, מה שזה אומר שאתם מקבלים את המחיר הטוב ביותר, ואני מקבל עמלה קטנה על כל מי שרוכש דרכי, וזה עוזר לי מאוד לקדם את הפרויקט הזה הלאה ולעשות עוד תוכן בנושא. בסרטון הזה נשתמש בבייס שייקר מחברת דייטון אודיו. דייטון אודיו זו חברה אמריקאית מצוינת, הם לא שילמו לי על ההמלצה הזאת כלום, זה נטו מניסיון שלי וסקר שוק. יש להם שני דגמים שמתאימים לריהוט כבד כמו ספה או מיטה, הדגם של ה-50 ואט שזה דגם ותיק ונפוץ, ודגם חדש שיצא השנה 300 ואט שהוא פשוט מפלצת. אני מאוד אוהב אותם כי הם נותנים את ה-value for money הכי גבוה לדעתי, הם גם מהנמוכים בשוק מבחינת המחיר וגם מאוד אמינים ובנויים לעבודה קשה. אז איך אנחנו מתכננים את המערכת, כמה שייקרים אנחנו צריכים? כל סלון הוא שונה ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו קודם כל כמה רהיטים נרצה להרטיט, כל רהיט ידרוש את הרמקול או רמקולים משלו, רצוי גם מגבר נפרד. ככל שהרהיט כבד יותר, אנחנו נצטרך יותר עוצמה. בספות צריך לקחת בחשבון גם מכמה חלקים הספה מורכבת. הספה שאני יושב עליה לדוגמה זו ספת 4 מושבים שמורכבת משתי יחידות נפרדות, ואני הולך להרכיב רמקול אחד של 300 ואט. אם אני אראה שהרהיט לא עובר טוב בין שני הצדדים, אני אצטרך להוסיף עוד אחד. אז אחרי שהבנתי כמה שייקרים אני צריך, איך אני מתאים להם מגבר? בייס שייקר הוא רמקול פסיבי, כלומר הוא חייב מגבר חיצוני לעבוד. מבחינת העוצמה, בשביל שהבייס שייקר יעבוד כמו שצריך, מומלץ מגבר שהוא לפחות באותה עוצמה, אם לא 50% חזק יותר, כי מגברים נוטים להתחמם ולזייף בעוצמה מקסימלית. ככלל אצבע עדיף מגבר חזק ולהנמיך מאשר לדחוף מגבר חלש לקצה, במיוחד כשמדובר במגברים ביתיים. עכשיו אם אנחנו רוצים לחבר כמה שייקרים למגבר אחד, זה לגמרי אפשרי וכל מה שצריך הוא לחבר את העוצמות של כל השייקרים יחד. כלומר נתייחס לשני שייקרים של 50 ואט כמו שייקר אחד של 100 ואט. במקרה כזה נצטרך מגבר של 100-150 ואט לפחות. המגבר שיש לי כאן הוא מגבר קטן, דיגיטלי, אבל אל תתבלבלו, הוא מגבר מאוד חזק של 300 ואט. זאת אומרת, הוא לגמרי חזק מדי לשייקר אחד של 50 ואט, אבל הוא אחלה לשניים או 4, או לשייקר אחד של 300 ואט. הדבר השני שהוא מאוד מאוד חשוב שצריך לקחת בחשבון הוא ההתנגדות. לכל מגבר יש טווח התנגדות שונה שהוא יודע להתמודד איתו, והתנגדות מסומנת בסימן אום. לא האום הזה, האום הזה. שני הבייס שייקרים שאני ממליץ עליהם כאן הם התנגדות זהה של 4 אום.
המגבר הזה ספציפית הוא בטווח של 4 עד 8 אום. זאת אומרת, מבחינת התנגדות אין שום בעיה שאני אחבר בייס שייקר אחד למגבר. אבל מה קורה כשאני רוצה לגשר 2 או יותר שייקרים ביחד למגבר אחד? ההתנגדות הכוללת של השייקרים תיקבע בעצם לפי צורת החיווט ביניהם. יש 2 שיטות לגשר כמה שייקרים ביחד, או בטור או במקביל. חיבור טורי מעלה את ההתנגדות, וחיבור מקביל מוריד את ההתנגדות. אתם לא צריכים לשנן כלום או לחשב, באתר שלי יש את הדיאגרמות עם כל הקומבינציות שרק תרצו. מה שחשוב להבין זה שאיך שאנחנו מגשרים את השייקרים, הוא לא מסובך, אבל הוא כן מאוד משפיע על ההתנהגות של המערכת. אז בסיטואציה שלנו, אם אני מכוות 2 רמקולים בטור, אני אקבל 8 אום. אם אני אכוון אותם במקביל, אני אקבל 2 אום. זאת אומרת, אני לא יכול לעבוד ב4 אום. ואם המגבר שלי בין 4 ל-8, זה אומר שאני חייב לכוות אותם בטור שייתן לי 8 אום. אם יש לי 4 שייקרים, אני יכול לחבר אותם ב1 אום במקביל, 16 אום בטור, או בקומבינציה של השניים יחזיר אותי חזרה ל4 אום. אז אם המגבר שלנו הוא בין 4 ל-8, אני אכוון אותם בקומבינציה שייתן לי 4 אום. הדבר השלישי שחשוב לקחת בחשבון הוא high pass filter או low cut filter, זה אותו הדבר. כמו סאב-וופר, בייס שייקר חייב לקבל רק את התדרים הנמוכים וצריך לסנן החוצה איפשהו בשרשרת את התדרים הגבוהים והבינוניים. זה יכול לקרות ברסיבר שלכם או שזה יכול לקרות במגבר הייעודי. אוקיי, סיימנו עם התיאוריה ועכשיו הגיע הזמן לחבר את הבייס שייקר לספה. חוץ מבייס שייקר ומגבר, נצטרך גם מברגה, ברגים עם אום ושייבה, נוזל נועל ברגים, כבל רמקול 14 עד 16 גייג', אקדח סיכות ובולמי זעזועים של מכונת כביסה. לפני שאני מחבר או מנתק כבלים, חשוב מאוד לוודא שהמגבר כבוי והווליום שלו על הנמוך ביותר. בשלב הראשון אני אחבר את כל המערכת על השולחן ווודא שכל הרכיבים פועלים כמו שצריך. אז נתחיל כן? זה שייק. אז נתחיל לחבר את השייקרים למגבר לפי הדיאגרמה המתאימה לכם. לחבר אותו שחור לשחור, אדום לאדום. עכשיו אני לוקח את הכבל אודיו שלנו. בתכל'ס זה מגבר מונו, אפשר לחבר רק את הלבן. לחבר את זה לאיזשהו מקור אודיו, אתם יכולים לחבר את זה לסלולרי שלכם, אבל כרגע אני משתמש בו. בשביל הוידאו, אז אני מחבר אותו לנגן מוזיקה נייד, כן? הדברים האלה עדיין קיימים. מדליק את הנגן, שם אותו על פול ווליום, כדי שתהיה לי בדיקה אמינה, ושם טרק, מדלג חצי דקה קדימה, כדי להגיע לפזמון ששם הוא עמוס בבאסים. ניתן פליי. אוקיי, עכשיו שלב אחרון, לחבר אותו לחשמל. נשים את הבורר על מצב סאב בשביל לחתוך את התדרים הגבוהים והבינוניים, ועכשיו אני יכול להדליק אותו, ולאט לאט להגביר. אני רק אדגים לכם מה קורה אם אני שם קערת מים על הדבר הזה. מה שאתם רואים במים זה מה שקורה לגוף שלנו. הגוף שלנו מורכב ממים. אוקיי, אנחנו לא רוצים לערבב פה מים וחשמל בכל מקרה. אפשר לכבות, הכל עובד. עכשיו נהפוך את הספה, נפרק רגליים, נפרק את הסיכות של האלבד. מצאתי פה קרש שהוא ממש אחלה מבחינת הגודל, הוא גם רץ לאורך כל הספה. אז מבחינת הגודל הוא ממש מתאים לבייס שייקר, 300 ואט. אבל בעיה אחת, אין לי גישה לחלק האחורי של הקרש, אז אני לא אוכל לשים ברגים. אז עשיתי טסט קטן לראות אם זה יעבוד, עשיתי חור קטן וחור גדול ותעלה קטנה ביניהם. עכשיו אני יכול לקחת בורג ולהשחיל אותו ברוורס ולדחוף לחריץ שלו. עכשיו זה יחזיק. נסמן חורים, נקדח. נקדח חורים לברגים. נבריג את השייקר לספה. ונוסיף נועל ברגים שזה כמו גומי בנוזל. הסיבה שאני לא משתמש בברגי עץ כי הם לא בנויים לעבודה עם רטט ומניסיון שלי הם השתחררו עם הזמן. אוקיי, סיימתי לחבר את הבייס שייקר לספה, הוא לא זז לשום מקום. עכשיו אני אוסיף עוד בורג טבעת ליד כדי שיהיה לי לאיפה לקשור את הכבל כדי שהוא לא יתנתק.
אוקיי, אז הכנתי כבל שבצד אחד הוא חשוף, זה מה שמתחבר לביישקר, צד שני הוא PL נקבה, הוא הולך להתחבר לכבל הזה שרץ למגבר. ככה אני אוכל לפרק ולנתק את הספה, בלי עכשיו להוציא את האלבד כל פעם. הביישקר חייב לגעת באופן מלא עם המסגרת. אם אין לכם מקום או גישה, אתם תצטרכו להוסיף קרש ולהבריג אותו לאורך המסגרת. שימו לב שאתם מחברים למסגרת ולא לאיזשהו דיקט. ואל תחתכו בד שאתם לא בטוחים או אתם יודעים איך לתפור אותו חזרה. עכשיו אני אחבר את הביישקר שוב פעם למגבר ונריץ בדיקת תקינות כמו מקודם. רק שהפעם אני מנסה לשמוע אם יש משהו רופף בספה שגורם לזמזום. אני מרגיש את הרמקול רוטט. זהו, נשדך חזרה את האלבד ואת הרגליים. חשוב לשים לב שהביישקר לא נוגע לא בקיר ולא ברצפה. אוקיי, הגיע הרגע האמת, אוקיי. מושלם. אני יכול להבטיח לכם שהספה רוטטת, משמעותית. אני מרגיש את זה בגב, ברגליים. אז בצד הזה של הספה כן מרגישים את הסאבים, אבל פחות, לפחות באיזה 30%. אז לדעתי בהמשך אני כן אוסיף עוד יחידה של 300 וואט, אבל בינתיים אני מרוצה, הספה רוטטת וזה מרגיש... אוקיי. זהו, סיימנו, יש לכם ספה רוטטת. מוזמנים לעשות לי לייק, אוקיי, ולהצטרף לקהילה שלנו בוואטסאפ. וכמובן, לשאול כל שאלה כאן בווידאו. לינקים לרכישה בתיאור הווידאו ובאתר. Basic. אתה מוכן להיות רגוע, לראות שלב לוידאו? שייק. מספיק. אז בסיטואציה שלנו, 2 שייקרים אפשר לכוות. די.